כן, אנחנו נמצאים בספר שערי עבודה לרבנו יונה באות למד חית. אחרי הביאור הזה נוסיף לבאר עוד, כי כאשר רצה איש העובד להתאמץ ולעלות במדרגה ולהידמות למלאכי סובבי מרכבה, להידבק באלוהיו דבקות גמורה, התנדב להביא בית השם אלוהיו קורבן, ויבחר לעשות תמים אשר אין בו מום, באשר לא נעשה בו שום עבירה, לעשותו עולה תמימה, ויעלה ויבוא ויראה להשתחוות לשם בהר הקודש בירושלים, אל הבית הגדול והקדוש שנקרא שם שם השם אדוני צבאות. שבע קירובים הוא המקום הנבחר לעבודת בורא עולם, הוא המקום אשר אליו פונים ואליו מכוונים כל העומדים וכל המתפללים, כמו שביארנו למעלה, הוא המקום אשר אליו מתוודים כל החסידים וכל העובדים, ושם יראה שם כבוד השכינה וכבוד התורה וסנהדרין גדולה בלשכת הגזית, וכבוד העבודה, כהנים בעבודתם, לוויים בשירם וזמרם, ישראל במעמדם, ויראה בעיניו הניסים והנפלאות הנעשים שם תמיד. והגאון רבנו חננאל זצ"ל הזכיר מהם בפירוש התורה אשר חיבר, וזה לשונו: אמרו חכמים ז"ל שכלי חרס אינו נשבר אלא במקום קדוש, כמו כיבוס בגד, והיו בו שברי כלי חרס נבלעים במקומם. הגמרא אומרת שאחד הניסים שהיה בבית המקדש, שהיו שומרים את הכלי חרס שהיה טמא, או הדשן, היה נבלע במקומו, נעלם. ושנינו עשרה מהם במשנת אבות, ואלו הן: לא הפילה אישה מרח בשר הקודש, לא יעזבו בבית המטבחיים, לא ניצחה יש את הרוח הידה של הצעה המערכה, עומדים צפופים של חמי רווחים. חם המזבח הייתה אישה יוקדת, ובו ציפוי נחושת, ולא ניתח ממנו, ועצב לא נשרף. חנר מערבי הנותן בו חצי לוג שמן כמידת שער נרות, והיו כולם מדליקים ממנו בין הארבעים. חן היה תולעת שני, מלבין ביום הכיפורים. סייר משתלח מה מגיע לחצי עד שנעשה איברים. קולות היו נשמעים ביריחו, עד כאן לשון רבנו חננאל. זאת אומרת, מי שמגיע לבית המקדש, משתנה לו החשיבה, משתנה לו הראש, הוא רואה שם ניסים ונפלאות. הגמרא במסכת חגיגה אומרת שבמצוות הקהל, מצוות הקהל, מי שלא יודע מה זה, תורה מצווה שפעם בשבע שנים, במוצאי שנת השמיטה, בחג הסוכות, היו עושים בימה גדולה בבית המקדש, והיה המלך מגיע, מלך ישראל כמובן, לא אינדיאני, מלך ישראל, מלך אמיתי, לא מלך חיקוי, מלך סויה, מלך אמיתי, כמו דוד המלך, כמו שלמה המלך, דוד המלך עולה בזמן הזה, כן? אבל הוא היה מגיע והיה קורא לפני העם את כל ספר משנה תורה. והתורה אומרת, הקהל את האנשים, אנשים ועטף. כולם צריכים לבוא ולהיראות. שואלת הגמרא, אנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע. אלא טף למה מביאים? מה, בית מקדש זה שמרדפייה? אתה מביא תינוקות לפה. אומרת הגמרא, כדי ליתן שכר למביאיהן. כך הגמרא אומרת. אומרת, יש שכר להורים שמביאים את הילדים. אוקיי, מה השכר? אתה מביא, אתה אומר, תביא אותם כשיהיה לך שכר. אבל מה העניין שילד יהיה פה? יקבל שכר שהוא מביא אותו. מה יצא לילד מזה? מה יצא לי מזה? לא ראינו שכר סתם. שכר על זה שיש פה איזה מצווה. כתבו בספרים שליתן שכר למביאיהם, רבותיי, אין שכר יותר גדול מזה שילד קטן נחרט לו במוח מראות כאלה נפלאים של רבבות עמך בית ישראל. זה מאות אלפים, זה מיליונים שמגיעים לירושלים, עומדים צפופים, שתחווים רווחים, לשמוע את כל הקולות ולראות את כל העם ואת כל הקדושה והטהרה. רבותיי, ילד כזה, כזה זיכרון לא מש מהעיניים שלו. אתם יודעים, לפעמים לנו יש איזה מעמד של איזה, אני יודע מה, שהיית בו ואתה עומד נפעם. אתה אומר, וואו, איזה מעמד. רבותיי, איזה מעמד שלא תדמיין, זה לא ישתווה בדמיון, בפרומיל, למה שהיה בבית המקדש. ולילד מה שנחרט, זה נחרט. הדן הבאבות אומר, הלומד ילד למה הוא דומה לדיו כתובה על נייר חדש. הלומד זקן למה הוא דומה, לומד זה מלמד, לדיו כתובה על נייר מחוק. אתה משווה נייר חדש לנייר מחוק, ילד אין לו דעות קדומות. מה שמת לו, זה מה יש. הילד הוא כמו חומר ביד היוצר, איך שאתה תעבד אותו זה מה שיהיה. אתה אחראי איך לעצב את דמותו של הילד. מה הוא יראה, כך הוא יעשה. ילד לא יודע משהו אחר.
הוא לא מכיר את העולם, הוא נולד חדש, הוא לא מכיר כלום. מה הוא רואה? זה מה שהוא מבין שצריך לעשות. אם ילד רואה את אבא שלו עושה שטויות, גם הוא יעשה שטויות. ילד רואה את אבא שלו לומד תורה, מתפלל בכוונה, דבר בכוונה. היה פעם אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מה זה, הילד שלי נראה לי קדוש מרחם. אמר לו, מה קרה? אמר לו, לוקח את הלגו, שם על היד, לגו שם על הראש, הוא מגיל קטן, מניח תפילין, אומר לו, הרב, תפסיק להתפלל בבית. אתם מבינים, הילד רואה את אבא שלו מניח תפילין בבית, תפסיק להתפלל בבית, בבלת המוח. מה הוא רואה? הוא רואה את אבא שלו מניח תפילין בבית. אז צריכים לדעת שבאמת ילד מעתיק. וילד לא יודע גם לשקר, אתם מכירים את הדברים האלה שלפעמים הורה משקר, באמת צריך נחושה, אבל למה אתה מלמד את הילד שלך לשקר? המורה אומרת על הפסוק, לימדו לשונם דבר שקר עבה נלאו. המורה מספרת על אחד האמוראים שהייתה לו אישה, שהייתה עושה לו הכל הפוך. המורה היה אומר לה, תעשי לי אוכל, תעשי לי עדשים, אתה עושה לו שועית. תעשי לו שועית, אתה עושה לו עדשים, הכל עושה לו הפוך. אז הילד כאב לו. אז אבא אמר לבן, תגיד לי אמא שתעשה לי עדשים. והוא אמר, רגע, אם נגיד לעדשים, תעשה לו, אני תעשה לו שועית. אז אני אבוא להפוך, אם תעשי לאבא שועית, עשה לו עדשים. מה, השתבח שמו, חזר בתשובה? איך זה יכול להיות? ביקשתי עדשים, עשתה עדשים? שאל את הבן, אמר, הבא, אני עשיתי, עוונת. אתה עשה ככה בחיים שלך. לימדי לשונם דבר שקר, עבה נלאו. תראו מה זה. אפילו שהילד לא שקר, הוא אמר, אתה שיקרת. זאת אומרת, האמת הייתה נר לרגלם, אין זוזה. גם שאני יודע שאני מפסיד מזה, אבל זו אמת. מה אתה משקר? מה אתה משקר? אז יש פעמים שההורה, מישהו מתקשר הביתה, אז אבא אומר לו, תגיד שאני לא בבית. אז הוא אומר, אבא אמר שהוא לא בבית. אתם מבינים? אז זה פה נהיה השמח של... מה אתה אומר? הוא לא יודע לשקר. הוא שמע מה אתה אמרת. אבא אמר שהוא לא בבית. אבא אמר שהוא לא בבית. זה כמו מישהו פותח את הדלת בכלל, אני לא בבית. מה אתה... מה הולך כאן? זאת אומרת, אני צריך לדעת, ילד, דיו כתובה על נייר חדש. מביאים ילד למעמד גדול, של תורה ויראת שמיים, הילד גדל קדוש. אבא לוקח להבדיל את הבן שלו למעמד. עמד. מושב לצים לא ישב, הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה. ומושב לצים לא ישב... זה ההולך לאצטדיונים, לראות את המוקיון, בוליון, לוליון, סלגרון. זה נקרא מושב לצים לא ישב. וההולך לאצטדיות, אצטדיון. וההולך ל... איך זה נקרא? תיאטראות. תיאטראות. מה זה הדברים הללו? כל זה נקרא מושב לצים, זה מובא בשולחן ערוך. אז ילד גם מעמד כזה, אבא שלוקח אותו למושב לצים, משחק כדורגל. מה נחרט לו במוח? עשרות אלפים... רואים כדור עף. מה אתה מצפה שהילד הזה יגדל? מה הוא יגדל? יהיה לו ראש כדור, מה יהיה לו? השחקן הזה והשחקן הזה והשחקן הזה. השחקן ההוא יודע איך שם שלו, איפה הוא גר, איזה מספר הנעליים שלו, כמה שערות יש לו ברגליים. תגיד לי, מה, זה מה שאתה מלמד את הבן שלו? אבא זה מסי, סמך ממי, מסי, גרביים שלי. קשקושים, והילדים גודלים על השטויות הללו. מסכנים, מסכנים, מה המוח שלו נהיה? אבל ילד שבא ושומע, רואה כאלה מעמדות של קדושה, מעמדות של טהרה, מעמדות של בית מקדש, או שבעבונות שאין בית מקדש, הילד היה בא עם אבא שלו, נגיד, המעמד שהיה מרן הרב עובדיה עם 20-30 אלף איש. אתה שומע את השמע ישראל, את הסליחות שהיה עם הרב עובדיה, אז, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. כל הגוף שלך מצטמרר, אתה עומד ונפעם ברמות שלא נתפס. ילד כזה, ודאי שזה... זה מחדיר לו אמונה, יראת שמיים, עבודת השם, קדושה, טהרה, איך שלא תקרא לזה. אז ממילא צריכים לדעת שברגע שהאדם נחשף לדברים טובים, אי אפשר להגיד זה לא עושה לי כלום. הגמרא אומרת, הנכנס לחנותו של בסם, בוחר בסמים, אף על פי שלא קנה כלום, ריח טוב קלט. נתפס לך בבגדים. הנכנס לחנות של בורסקי, אבל פי שלא קנה כלום, ריח רע קלט. בורס זה כיפה מעבדים אורות, שלא תדעו את הריח שיש שם. זה גיהנם בהתגלמותו. אז מי שנכנס שם, גם אם לא עשה, בוא נה, איפה היית? מה יש לך? הוא אומר, רק נכנסתי. זה נתפס. אדם שנכנס למקום של תורה, רצה, לא רצה, נכנס בך טוב. אין דבר כזה, זה לא עשה לי כלום. זה חרט בך משהו. לעולם הלמנע, צדם עצמו מבית המדרש, אפילו שעה אחת. מה זה שעה אחת? רגע אחת. כנס, אפילו נכנס וישב ולא אמר כלום,
יש לו זכות שנאמר אשרי יושבי ביתך, אפילו ישב. כל שכן שאמר איזה פסוק, כל שכן שלמד, כל שכן שהתפלל, כמה מעלתו גדולה ועצומה, כמה אדם צריך להיזהר שלא לתת דוגמה שלילית לילד שאבא שלו מדבר בבית הכנסת. מה אתה מדבר בבית הכנסת? רבותי, עכשיו חודש אלול. חודש אלול, תחשבו על זה. אנחנו לקראת משפט. אנשים לא מבינים, כל מה שקרה השנה, כל אלה שנהרגו, כל אלה שנרצחו, כל אלה שנטבחו, כל אלה שנטבעו, כל אלה שחלו, כל אלה שאיבדו את מקור פרנסתם, כל אלה, מה שאתה לא רואה, כל מה שלא היה השנה, היה ולא היה, בר מינן, שלא יהיה יותר, זה נכתב בשנה שעברה, זה לא עכשיו. אילו האדם הזה היה יודע השנה שעברה ביום הראש השנה, בסרט אמת תשובה מה נכתב, מה יכתב עליו. הוא היה נח שנייה אחת מייסק התורה, מעשיית חסד, מעשיית מצוות, לא היה נח. אדם לא מבין מה זה גדר של חסד. קראתי סיפור מביל, איש אחד מספר, יש איזה אדם אחד, הוא אומר, לאן אתה צריך? לאן אתה צריך אני אקח אותך? אני אומר, תיקח אותי מהתמונית? לא, לא, בלי כסף. כל יום הוא עובר, הוא לוקח אותו למקום אחר. אומר, יום אחד הוא אומר, תגיד לי, בן אדם, מה זה, אתה משעמם לך בחיים שלך? מה אתה עושה? למה אתה ככה עושה בחינם, לוקח אנשים, אומר, אני אספר לך, אם שאלת, אני אספר לך. אומר לו, תראה, אני אדם שאני קבלן, יש לי כסף, ברוך השם. ויש לי בית מאוד מפואר, גדול, וילה, ויש לי יחידת דיור מאחורה. ויום אחד אני הולך ברחוב, ראיתי איזה עני אחד, מסכן הומלס, ישן על ספסלים. עקבתי אחריו, ראיתי ממש מסכן. בגדיו קירועים, מסכן. קראתי לו, אמרתי לו, בואי נה, אכלתי אותו, השקיתי אותו, אמרתי לו, תשמע, יש לי מקום בשבילך, תבוא לתגור אצלי. מה, באמת? ברך אותו בלי הפסקה, לקח אותו אליו הבית, אומר, החזקתי אותו כמו בן בית שלי. היה אוכל, שוטה, ישן, טיפולים אצל הרופא, אני הייתי משלם, הכל, ממש בן בית, בלי שום הבדל והבחן. יום אחד האיש הזה התבגר והיה לך, צריך ללכת לבית עולמו. אומר, הוא בא אצלי ואמר לי, יא חביבי, תגיד לי משהו אחד. משהו אחד שאתה רוצה שאני אעשה בשבילך, כסף לתת לך, אין לי. מה אני יכול לעשות בשבילך על כל מה שעשית למעני? הוא אומר, אני לא רוצה כלום, אני רוצה רק דבר אחד. אומר לו, מה? אמר לו, אחרי שתיפטר מן העולם, תבוא לי בחלום, תספר לי מה נעשה למעלה. נתן לו תקיעת כף והלך. אומר, עבור 5 חודשים. הוא בא אצלו בחלום, אמר לו, תראה, בחיים שלך תבקש דברים כאלה. אתה לא מבין איזה מסובך זה בשמיים לרדת. אבל בשמיים באמת ראו את מה שאתה עשית למעני, וגם מה שאני, היה לי קצת דברים, הרשו לי לבוא אצלך, ואתה לא יודע איזה צער זה לרדת משם, מהעולם הקדוש הזה, לתומה הזאת פה למטה. אומר לו, אתה לא מבין מה אני סובל, אבל אני באתי. אומר, תראה, לספר לך מה נעשה למעלה, אני לא יכול. אני רק יכול להגיד לך דבר אחד. החסד שאתה עשית, חסד בשמיים, אומר, תראה, תפילה, תורה, כל מה שאתה לא עושה, בודקים פניות. זה היה לשם דבר כזה, בודקים את הפניות שלך, למה עשית את זה בגלל כזה דבר, כל מיני נגיעות אישיות. אומר, דבר יחידי בשמיים, אני יכול להגיד לך שלא בודקים, ירשו לי להגיד לך את זה, אם אתה עושה חסד, לא משנה, אפילו אין לך נגיעות, לא יודע מה יהיה, יש לזה ערך שאין לזה, לא בודקים נגיעות, לא מעניין. והלך. הוא אומר, אני שמעתי את זה, החלטתי שאני כל יום עכשיו, גמרנו, אני לוקח את האוטו שלי ואני מקדיש שעה ביום לחסד. אני לוקח אנשים עם האוטו, לאן אתה צריך, לאן אתה צריך, לאן אתה צריך, וככה אני מסתובב. ובשביל זה אתה רואה שאני עושה את זה. רבותיי, תראו מה שזה. בן אדם לא מבין. מה זה ערך של מעלה של חסד? חסד זה לא חייב להתבטא דווקא בכסף, זה לא חייב להתבטא דווקא ב... לפעמים זה בדיבור, במילה טובה, בעידוד, בתפיחה על השכם, בשמיעה. לשמוע את השני. אתה יודע מה משלמים כסף לפסיכולוג ולפסיכיאטר? כן. כן. אני מבין אותך. 1,200 שקל. הוא מבין אותך? 1,200 שקל. אתה יודע מה זה להבין אותך? עולה 1,200 שקל. מה חבר שלך? נתן לך אוזן, זה שווה 1,200 שקל. הנה זה מחיר. אי אפשר לקנות את זה במכולת, יחס. הלו, שלום, אתה יכול לתת לי יחס? אין. זה משהו שצריך לבוא ממך. ואנחנו טרודים בעצמנו, בבעיות שלנו, וקשה לנו הרבה פעמים לשמוע אחרים, ואני יש לי את החבילה שלי, גם אתה זורק עליי את שלך, יש לי כוח של השטויות שלך, לך ממני, אני לא רוצה. זה חסד. זה דבר גדול, לדעת להקשיב. רק לנענע בראש, לא צריך הרבה. רק להסכים איתו, רק להסכים עם הכאב שלו, רק להבין אותו. זה חסד שאין לו אח ורע. המלבין שיניו לחברו, גדול המלבין שיניו לחברו יותר ומשקהו חלב. חייך אליו. שנאמר, חכלילי עיניים, יינון ואין שיניים מחלב. וזה, כן, אז המעלות האלה, רבותיי, בחודש אלול בפרט, אדם יצבור זכויות, חסד, צדקות, תדע לך, אח שלי, זה מציל ממוות, ממוות בטוח, אמר רבי עקיבא, גמרא מסכת שבת, גדולה צדקה שמצילה ממוות, שצדקה תציל ממוות, ולא סתם, מוות ודאי.
אז כמה אדם, צום כל ממון, שבילה ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רואה גזרה. כמה זה יכול לכפות, מתן בסתר יכפה אף. אף, אף זה המשחית הכי גרוע שיש. עבוד, משחית, אף וחמה. עין, מן, ח', א'. עבוד, משחית, אף וחמה. תראו בתפילת דוד מה אנחנו אומרים. והוא הרחום ולא ישחית. ורבה להשיב, ישחית זה משחית. זה המלאך הראשון שאנחנו מבטלים אותו בתפילת ערבית. זה רבנו ארי אומר, בן אדם יזהר מאוד להגיד את זה בתפילת ערבית. מאוד להיזהר. אפילו אם הפסדת בציבור, אדם שצריך לדעת שהלכות. ההלכה אומרת שאם ענית ברכו כבר להתפלל ערבית, אסור לך להגיד לא לשם ייחוד אחרי ברכו, אסור לך להגיד השם צבאות עמנו, אסור לך להגיד והוא רחום. כלום, אתה חייב להתחיל עם הציבור. אמר, ענית ברכו, אתה חייב להתפלל איתם. אחרי 18, אחרי תפילת ערבית, אחרי עלינו שבח, אל תשכח להגיד והוא רחום. תדע לך, זה מציל אותך. והוא רחום, יכפר עוון. עוון זה המלאך המשחית הראשון. ולא ישחית, זה המלאך השני, משחית. הרבה לשיבה פה, מלאך שנקרא אף. לא הרי כל חמתו, מלאך שנקרא חמה. ארבע מלאכים. מרן הרב עובדיה יביא בשם ספר שבות יעקב, אומר, תראה נפלא. עוון, משחית, אף חמה, עין מהם, חית א'. תראה את הקורבנות שלנו, גם כנגד המלאכים האלה. עולה, מנחה, חטאת אשם. עין מהם, חית א'. תראה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע, עין גדולה, דלת גדולה, אז יש לנו סליחה שין, ובסוף דלת זה שד. זה... אחר כך, מה נשאר לך משמע? אחר שורת את השין, מם עין. מאחד מה נשאר לך? מה נשאר לך? א' ח', הנה עוד פעם, חזרנו לזה. ארבע אנשים הגדולים שמסרו את שמע וקדושת השין מזה, שנשפלו לאש אברהם, חנניין, מישאל, עזריה, עוד פעם, א' ח', מם עין. תראה, כל אלה אומר הרב, סתכל. זה כל זה כנגד אותם משחיתים, שמבטלים אותם על ידי הצדיקים האלה שזרקם שווה על ידי הקורבנות, על ידי קריאת שמע, כל זה כוח גדול. אדם ידע, המעשים שלנו של אירוע נחרוע נראים, מה עשיתי? הלו, אתה משבית מלאכים. אומרת הגמרא, תראה כמה גדול נותן הצדקה יותר ממשה רבנו, שנאמר, כי יגורתי מפני האף והחמה. אמר משה רבנו, מפחד ממי? המלאך שקוראים לו אף וחמה, מפחד מהם. ועל הבן אדם שנותן צדקה בסדר, מה כתוב? מתן בסתר יכפה אף, אפילו את האף הוא משתיק אותו. את המלאך הגדול הזה, הנורא והיום. כמה מעשה שלך הוא קטן, פה, אבל צעד קטן בירח, צעד גדול באנושות, צעד קטן בעולם הזה, צעד ענק בעולם הבא. חס ושלום להפך, גם להפך. כמה צעד קטן לא טוב בעולם הזה גורם חורבן למעלה בעולמות העליונים. אדם לא יודע מה זה חס ושלום שמדבר באמצע תפילה. כמה החורבן שלו, מרן כותב שולחן ערוך, מי שסח בספילה בחזרת השץ, אומר מרן, גוערין בו, גדול עוונו מנסו וגוערין בו, גדול עוונו מנסו. לא תראו בשולחן ערוך מלשון כזאת. זה נורא והיום, היום קראתי סיפור, תראו מה זה מבהיל. היה איזה מקובל אחד בירושלים, לא כתבו את שמו, מקובל גדול בירושלים, כדומני כנראה לפי מה שמספרים, כנראה שזה היה הרב שערבי, אם לא כנראה לא רצו לכתוב. ובאו אצלו וסיפרו לי שיש איזה אברך אחד בבית חולים שוכב על ערש דווי, מצבו גמור, הרופאים אמרו שאין לו סיכוי לחיות. הרב הצטער לשמוע את זה, ואף אחד לא ראה את הרב אף פעם עושה את זה. אמר, טוב, אני רואה כזה דבר, אני חייב לבוא לבית החולים. הרב הגיע לבית החולים לבקר אותו, כולו מחובר בר מינן לכל המכונות של העולם. לא נע ולא זע. אבן דומם. הרב ניגש אליו ואמר לו, תקשיב לי טוב. אם אתה תקבל עצמך לא לדבר בתפילה, אני מבטיח לך שאתה קם והולך הביתה. אתה מבטיח? מי מבטיח? הוא לא זז. אתה מבטיח? האבא שלו היה שם, של הילד. אז התחיל לפקוט, נו, נו, אתה מבטיח, אתה מבטיח, אתה מקבל על עצמך. אז פתאום הוא יזיז, הוא לא, הרב, הוא יזיז את הראש. אמר, הוא יזיז את הראש, יופי. הרב לקח את הספר שהיה אצלו, קרא כמה מילים, שם אותו מעל הראש שלו, ואמר, ריבונו של עולם, הוא קיבל, זהו זה. בעזרת השם יהיה בריא. אחרי 10 ימים כבר היה בבית הכנסת התפלל איתם. עברה לשנה. הוא היה מתפלל במניין שהרב מתפלל. הרב ראה אותו מדבר בתפילה. הרב ניגש אליו ואומר לו, אתה קיבלת על עצמך קבלה. למה אתה מדבר? מה? יש בתי כנסת שמדברים? מה, מחמרים עליי פה? אני לא אתפלל פה יותר. קם, יצאת, רק את הדלת. אחרי 5 ימים הייתה הלוויה שלו. נפטר הבן אדם. עם מי אתה משחק? באו לרב בהלוויה, ביקשו ממנו מחילה. מחילה הוא לא פגע בי. הוא עשה הסכם. הוא חרג מההסכם. התבטל ההסכם. הוא הלך. מה אתם באים אליי? אני לא אמרתי כלום. שבני אדם יבינו. רבותיי, יש דין ויש דיין. יש שכר ויש גם את ההפך.
למה לנו ללכת נגד השכל, נגד ההיגיון, נגד הבורא? הלו, ומקדשי תיראו. מה זה מקדשי? זה מקדש. ואיזה בית הכנסת נקרא? מקדש מעט, והיהי להם מקדש מעט, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. תנהג בכבוד, בית אלוהים נהלך ברגש, נכנס לבית השם, ענווה, בנחת, בלל כמו בן אדם, אל תדבר באמצע קדיש, אתה השתגעת, באת לפה לקפטפט, זה פשוט מזעזע. זה דברים שצריכים להיות חרוטים אצל האדם בלב. ילד רואה את אבא שלו מדבר בתפילה, מה אתה רוצה שהילד הזה יעשה? תגיד, איך יכול להיות בעולם שילד כזה יגדל ולא ידבר? והכי מצחיק זה ההורים שמדברים הכי הרבה מהירים לילדים שלהם שלא ידברו בתפילה. למה? כי זה מציק לו. הוא באמת מבין שזה לא בסדר לדבר בתפילה. אבל הוא לא מסוגל, שואל את הפשוט, כנשת! אתה שומע? איפה היינו? אבא, זה לא אבא, זה אבל. אתה בחייך, אתה מה אתה חושב שיהיה למשוגע? מה, הוא לא רואה אותך? על מי אתה עושה צחוק? ילד לא צריכים לחנך. לא צריכים. ילד צריכים לתת לו דוגמה אישית טובה. תראה לו שאתה לא מדבר. אבא מדבר, בחיים לא יחנך ילד לא מדבר. בחיים, אין מצב כזה. אתה צריך להראות לו דוגמה אישית, לא מדברים בבית הכנסת. אתה צריך לדורות לו דוגמה אישית, מתפללים בכוונה. אתה צריך לדוגמה אישית, מברכים בכוונה. אתה צריך לדורות לו דוגמה אישית, איך אתה נראה. איך אתה מגיב בתגובות כאלה ואחרות. זה דברים שצריכים להיות חלק מהמציאות שלנו. לא מעושה, אלא באמת חלק מהמציאות שלך, חלק מהאישיות של האדם. ולכן אומר הרב דלך, כשאתה בא לבית השם, אתה בא לבית המקדש, או היום בימינו בא לבית כנסת, כמו בתפילה, ביום חול, או בשבת שזה יותר, או ביום הכיפורים שזה בכלל עלית על כולנה, גם שם האדם צריך להיות חכם. תבחר לעצמך בית כנסת שמתפעלים בו אנשים שבאמת יראה השם, שמתפעלים בכוונה, שלא מדברים בתפילה, שבאמת באים להתפלל, והתפילה היא כמו שצריך, והתפילה גם בראש השנה. שאנשים יכולים להתפעל בכל בית כנסת מזדמן. מה אתה הולך להתפעל בראש השנה בכל בית כנסת מזדמן? בואי נה, יש לך פה שליח ציבור. מי הוא השליח ציבור? הוא ירא שמיים. תראו כמה מרן מדבר על זה בשולחן ערוך בהלכות תפילה, בפרט בהלכות יום הכיפורים בראש השנה, איך לבחור שליח ציבור בימים הללו. מי הוא בעל התוקע? הלו, מצוות היום של ראש השנה הכי גדולה, הכותרת, גולת הכותרת, זה תקיעת שופר. הכי מצחיק, יש כאלה בראש השנה לא באים לשמוע תקיעת שופר. אתם באים לשמוע תקיעת שופר בכיפור. ביום כיפור אני מצווה לשמוע תקיעת שופר. תלכלך, כבוד הרב. אני מצווה לשמוע שופר, ביום שופר. אין שום מצווה. כל התקיעת שופר ביום כיפור זה רק אומר התוספות, כדי להזכיר לאנשים, למעוברות, והמליקות, ולחלשים, שילכו לאכול, נגמר רצון. אז הוא בא לשמוע שנגמר רצון. אבל שיש מצוות עשה מדאורייתא, שהתורה אומרת יום תרועה יהיה לכם, שזה יום של שופר, הוא לא בא לשמוע מסכן. אבל אתה כבר הולך לשמוע. מי זה בעל התוקע? חבל לך הזמן, אתה יודע איזה בעל תוקע? איזה בעל תוקע? תוקע חזק. תגיד לי, הוא תוקע חזק, הוא יודע הלכות? אתם יודעים כמה הלכות יש בתקיעת שופר? תשאל את הבעל תוקע, כמה תרומיתין? תרומימה? כמה תרומיתין צריך להיות בתשרת, בתקיעה של תשרת? הוא יודע שצריך להיות 18 תרומיתין בתשרת, בתקיעה של תשרת? הוא לא יודע. הוא יודע שבתשרת צריך 9 תרומיתין? הוא גם לא יודע. הוא יודע מה זה תרומיתין? הוא גם לא יודע. הוא יודע מה יקרה אם יש הפסק בין תקיעה לתקיעה, האם צריך לחזור על כל הבבה או שמספיק רק לתקן? הוא גם לא יודע. אתם יודעים כמה הלכות של קדושת שופר? מלא! מה זה רק לעשות? לא, יש בזה הלכות. עכשיו אם בעל תוקע שלך לא יודע לתקוע, מסכן כל המניין, 100-200 איש, שמו חצוצרה. מסכנים, לא יצאו ידי החובה. לא יצאו ידי החובה, שום דבר לא, זה לא תקיעות, אין כלום. אז מה אתה הולך, העיקר להתפלל, שמקום שאתה לא יודע? אני רוצה להתפלל ואני רוצה לצאת ידי חובה. מה אני הולך, סתם? של מה? אני רוצה להשקיע. לכן אני אומר, רבותיי, זה דברים ש... אדם צריך לכאוב לו, אני רוצה לרצות את השם, אני רוצה לעשות את הדברים כמו שכתוב בשולחן ערוך. שאני אבוא לשמיים, יגידו לי, זהו זה. זה הדין. תדעו לכם, מה שכתוב בשולחן ערוך, זהו זה. שום דבר לא זז. מה שמרן הבית יוסף פסק למטה, כך פסקו בשמיים. מה שאין, לא יזוז, לא ימינה ולא שמאלה. מרן הרב עובדיה, עליו השלום, סיפר, שאיך קראו לחכם הזה שהרב הביא אותו? איזה ספר? אמר שם. הוא היה גאון עצום. אז אמר שם, עליו השלום, הוא... יום אחד אומר, מספר, הרב עובדיה מספר, שהוא מספר שהוא הלך לישון בלילה. הוא יושן, ובחלום הלילה באים, לוקחים אותו לבית דין של מענה. הוא אומר לו, תקשיב טוב.
אתה מינו אותך מן השמיים דיין. יש פה בן אדם אחד שהגיע לעולם העליון ומת, ועכשיו הוא עשה עבירה. עכשיו יש בעבירה הזאת קראת. האם לדון אותו לגיהנם או לא? מה אתה פוסק לו? הוא עשה ככה, חשב, ואמר להם, מרן השולחן ערוך כתב בסימן זה וזה, ת-ת-ת-ת-ת, שהאיש הזה פטור. זה לא קראת. הוא לא חזק וברוך, שלחו תאו, פטרו אותו. הוא הביא להם בית יוסף. פטרו אותו, אמר בית יוסף ככה, פטרו. אומר, איך שהוא בא לצאת, בא, סמחמם, קפץ עליו, רצה לקרוע אותו. מה אתה מתערב פה? מי אתה בכלל? איך אתה מגיע לפה? אתה שייך למטה? מה אתה רוצה ממני? מה, עזוב אותי? מסכן, פחד. באו מלאכי שרת, דחפו את ההוא, חזרו אותו חזרה. אומר, קמתי בבוקר, ואני זוכר את כל החלום. ואני לא זוכר בית יוסף כזה. אני זוכר את הסימן שאמרתי, פתחתי, בדיוק כמו שאמרתי בחלום, כתוב בבית יוסף. אמר, השתבח שמו לעד. אמר, תראה, כל מה שפסק הבית יוסף למטה, כך בדין של מעלה מתנהלים. לא זז ימינה ולא שמאלה. זהו, זה הדין. תראו מה שזה, רבותיי, אנשים חושבים זה בדיחה. כתוב בשולחן ערוך, זה לא כתוב בשולחן ערוך, טוב, אז יש, אין אחרים. מרן הבית יוסף, זהו, זה החתומת האחרונה. זהו, 200 רבנים נשמח, מרן, ראשי תיבות בנר נשמח, זה אמרה דהרה, זה הפסק, בזה נגמר הכל. אז אדם יתפלפל, יבלבל את המוח, לאן תלך? לאן תלך? אנא הלך מרוחך, מנה מפניך יברח. נמצאים בחודש אלול, עכשיו זה זמן לחשבון נפש, עכשיו זה זמן להתבוננות, עכשיו זה זמן ללכת עם השכל שלנו, לא השכל אל תזכת, עם השכל של תורה, שכל טוב לכל עושיהם, לכל העושים על פי דין, על פי תורה, על פי שולחן ערוך, ללכת לפי ההלכה. מה השם מבקש ממני? מה השם אלוקיך דורש ממך? כי אם ליראה את השם אלוקיך. איפה יש יראת שמיים? אין בעולם יראת שמיים כמו לימוד הלכה, תדעו לכם. אדם שלומד הלכה מקבל יראת שמיים. אתם יודעים למה? אסור. אני יודע את ההלכה, אז הוא מפחד. אבל אחד שלא יודע, אין בור ירא חטא. מה זה ירא חטא? למה הוא לא ירא חטא? כי הוא בור. מה זה בור? הוא לא יודע כלום. איך אני יכול לא להיות ירא חטא? אל תהיה בור. תלמד. אם אני אדע הלכה, אם אני אדע דין, אני אפחד. בוא הנה, כתוב בשולחן ערוך שזה אסור. כתוב בשולחן ערוך גוערים בו. כתוב בשולחן ערוך שזה... אני אפחד, אני עוצר. כמה כיף לחיות על פי ההלכה. אתם לא מבינים, זה תענוג. למה צריך להיכנס לאין כניסה ולסבול? איך אומר הרבנו משה חיים לוצאטו עליו של מרמחל בספרו מסילת ישרים? אומר, אדם טיפש, תגיד לי אם אתה יודע שעכשיו אתה נהנה, ועוד בטוח, עוד רגע יגרס השופט בחצת שיניך. עכשיו אתה עושה את האווירה, רואים אותך מצלמות, עוד מעט מכניסים לך למעצר ל-10 שנים. מי הטיפש שיעשה את השטות הזאת ליהנות דקה, וללכת ויודע שעוד שנייה הוא נכנס למעצר, או לצינוק, או לגרוע מזה, אני יודע מה, לחיוב מיטה. מי יעשה שטות כזו? רבותיי, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. הכל גלוי וצפוי לפני מי שאמר והיה העולם. אתה חופש כל חד רבטן, רואה חיליות ולב. אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגניך. זה מה שאנחנו צריכים להחדיר לעצמנו בחודש הזה. כל הזמן לראות שאין השם... כל הזמן עליי, השם מסתכל, אין מקום, לית אתר פנוי מיני, אין מקום שהשם לא מסתכל, לא מתבונן עלינו. זה לא משנה איפה. איפה שלא תהיה, השם מדבר נמצא שם. חילה, בואו חתה עד אולי. זה במסחר שלך. להיות ישר. אפשר תמיד הרי להגיל פינות, ולא נורא, אל תעגיל פינות. אל תשחק, אח שלי, אל תשחק. אל תשחק. אני אמרתי לכם, סיפרתי לכם, חזון איש, החפץ חיים, עליו השלום. הכהן הגדול מהחברים בישראל, מאיר הכהן מרדין, עליו השלום. מחבר ספר משנה ברורה, מחבר את כל הלכות לשון הרע. העבודה שהוא עשה, הלכות לשון הרע, רבותיי, זה אחד העבודות הכי קשות בעולם. אין מישהו שכתב ספר הלכות על זה. וממש, זה לא סתם רואים את ההלכות ככה. מי שיראה את הבאר מים חיים, זה ממש מבהיל, מבהיל. זה ממש ראשונים בלי סוף. וגמרות וראיות, זה לא פשוט. זה חתיכת עבודה שאף אחד לא עשה אותה. וזה לא סתם הוא כתב את הספר, הוא בחיים שלו לא דיבר לשון הרע. הוא היה נזהר מלשון הרע ברמות שאי אפשר לתאר בכלל. פעם הוא היה, בא איזה מישהו, בא אצלו, הרב, אני רוצה שתבוא איתי, אני חייב שהרב יבוא איתי, הרב יעזור לי, הרב זה... אמר לו, תשמע, אני לא הולך עם אף אחד, אני מפחד שדבר איתי לשון הרע בדרך. הרב, אני לא אדבר לשון הרע, אני מבטיח לך, הרב יראה, אני לא מדבר, אני אזהר. הלא, אני מפחד. בסוף, הרב הסכים.
תיזהר, שלא תכשיל אותי. עולים על העגלה, הם נוסעים, נוסעים, נוסעים גברת דרך, הגיעו לאיזה פונדק, צריכים לאכול. פונדק כשר כמו שצריך, נכנסו לאכול. הפונדק היה שלח למי לשאל מנה. שבו לאכול שמה, הביאו להם מרק, קצת אבחה אדמה, קצת עוף, ואכלו. בעלת הבית ניגשת ושואלת את הזה שבא עם, עם הרב, איך היה המרק? אמר לה, תשמעי, היה טעים, אבל היה חסר מלח. הרב קפץ, חבל שבאתי איתך, דיברת לשון הרע, חבל שבאתי איתך, תתבייש לך, אתה הבטחת לי שאתה... לשון הרע על המרק? מה, לא שמעתי הלכות של לשון הרע על מרק. אמר לו, לא לשון הרע, לשון הרע על מרק, אדוני. לשון הרע, תדע לך, תחשוב בעצמך ששם במטבח עובדת איזו אישה אלמנה. ועכשיו זאת שמעה את זה, והיא יודעת שאני חפץ חיים, ונהיה לה בושות, בגלל שיש מחר בלי מלח, ותלך ותצעק עליה, ותפטר אותה מהעבודה. אבל הרב לא נסחף יותר מדי, אמר לדן הביתי. בוא נתקרב למטבח ונשים את האוזן. שמים את האוזן ושומע היא צועקת עליה, מה עשית? אני אפטר אותך בגללך, איזה בושות. אמר לה, אתה רואה? מרגע זה אנחנו לא ביחד, אני חוזר הביתה. הרב נכנס פנימה, דיבר עם האלמנה, דיבר עם בעלת הבית, אמר לה גברת, המרק מצוין, הוא סתם, יש לו בעיות בגרון שלו, הוא לא טועם. עזבי אותו, זה מהבול. הכל בסדר, והרגיע את הרוחות והכל בסדר, תפס את העגלה, חזר הביתה. אמר לו, איתך אני לא נוסע. אתם שמעתם מה זה פחד? חפץ חיים זה... מי חשב על זה? כאילו, מה? תסתכלו לאן הוא חטא, לאן הוא הגיע? אתה לא חושב שאתה מגזים? לא, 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 זה ככה. ככה העולם מסתובב. אז זה החפץ חיים פתח חנות, מקולת. ככה, בקטנה, לעבוד כמה שעות ביום, איך לפרנס את ביתו. והנה רבותיי, יום אחד הוא מחליט שהוא סוגר את המקולת. למה? מה קרה? מישהו קנה אצלו מלח. כמה עולה מלח היום? היום, עם כל המחירים העיקרים, גם עולה מלח 3 שקל, 4 שקל. כמה היה עולה בזמנו שקל? מישהו שכח מלח, והוא כל כך הצטער וחיפש של מי המלח הזה. בואי הנה, יש לי גזל פה, נשאר פה מלח. כל מי שהיה נכנס לחנות, היה נותן לו שקית מלח, אולי זהו בטעות. כך שקית מלח, כך שקית מלח. אמר, בקצב הזה, אני לא אצליח לשרוד בחנות. ודבר שני, הוא אמר, למה אני סוגר את החנות? הוא אומר, אנשים, יש פה עוד מקולות. עכשיו, שהם שומעים שיש חנות של חפץ חיים, כולם באים אצלי, בגללי אין להם פרנסה. שלום, אין מקולת. סגר אותה והלך. תראו מה זה. איזה חשיבה, איזה אנשים, איזה... מה זה, מה זה, מה שחזל אומרים? מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו, נקי חפיים ובר לבב. נקי חפיים, הידיים שלו נקיות מגזל, מעוולה, משוחד, משקר, מחנופה. מה הקשקושים האלה לבוא ולשקר ולרמות? למה? אח שלי, תגנוב, זה לא רק שלא יהיה לך את מה שגנבת. גם מה שגנבת ילך, כך חזל אומרים. בא זה וקילה ממונו של זה. זה כמו בן אדם עכשיו קמצן, תמע, אבו כמונה, הולך למות מכל דבר שרואה, ראה תפוח אחד רקוב, בחוץ שם אותו בין התפוחים. חבל, שיהיה פה. לא רק שיפסדת את התפוח הרקוב, הוא ירכיב את כל התפוחים שלך. תראו לכם, כסף רע בתוך כסף טוב, אוכל את כל הכסף. חזל אומרים, יש אנשים היום, כל אחד יש לו 10 שקל, נהיה לי מלווה בריבית. מכירים את אלה? לא, 20 שקל נהיה מלווה בריבית. זה נהיה הטרנד של צעירים. הם לא מבינים מה זה חומר האיסור של הלוואה בריבית. אדם שמלווה בריבית, אוי ואבוי לו. אוי ואבוי לו. הגמרא אומרת, מי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. וכספו נתן בנשך וחי לא יחיה. מה זה חי לא יחיה? לא יקום בתחיית המתים. כך הגמרא מסכת סנהדרין פרק חלק. אתם מבינים מה שזה? זה פשוט נורא והיום. אדם מוכר את העולם הבא שלו בשביל מה? והגמרא אומרת, כי ימוך אחיך ומטה ידו עמך. אומרת הגמרא, כל המלווה בריבית נכסיו, מטה ידו נכסיו מתמוטטין. תדעו לכם, כל מי שמלווה בריבית, ראות יש לו הרבה כסף, תעשו לעצמכם X ותבדקו רק מתי ייפול כל כסף שלו, כולו ייפול מלמעלה ועד למטה. רק עניין של זמן. עם מי אתה משחק? אותה עם הקדוש ברוך הוא אפשר לשחק. זה צריך להיות ברור לכל אחד ואחד מאיתנו. אין לשחק עם בורא עולם. הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. והריבית זה אחד הדברים הכי נוראים שיש בעולם. הגמרא אומרת, למה נקרא שמו נשך? לא תיקח מעמו נשך ובתרבית לא תיתן אוכליך. מה זה נשך? אומר חז"ל, נשך זה נשיכה של נחש. זה כמו נחש שנשך. מה נחש נושך? בר מינן. יש נחשים... שהוא, אתם יודעים איך זה עובד, הנחש יש לו שן,
שפיצית, חלולה. יש לה חור באמצע והיא חלולה עד למעלה. מעל השן יש קרית של ארס. שהוא נותן לחיצה, הוא יוצר חור בבשר, והארס מוזרק על ידי הלחיצה בקרית, יורד דרך החור של השן, מוזרק ארס. יש נחש שנושך. יש נחש ששולף את השיניים ושורט. לא משנה, כל אחד עם הטכניקות שלו, איך שברא אותו הקדוש ברוך הוא. אבל אותי כשנחש, אנשים שומעים נחש, מזדעזעים, מפחדים, מי מלא יש פה נחש, כולם רועדים. אחד לא שם לב בנחש, ו... מי מלא נחש, טק! נתן לו. אחרי שהנחש הלך, וזה עשו רעש, וואלה, יתוש יותר כואב. טיפש. זה לא הבעיה של הנשיכה שלו. חכה רגע. עוד רגע. מי שיודע, בר מינן, מי שראה פעם, יד שנחש נשך אותה, או רגל, היא מתנפחת פי ארבע. זה נשך. אומרים חזל, הנשך זה כמו נשיכה של נחש. הוא נשך, הכל מתנפח, ככה ריבית הולכת ותופחת. היא לא, היא גודלת. הוא מסכן, שומע 2%, 4%, הוא לא יודע מה זה. הוא חושב שזה גבינה 9% במקורת, הוא לא יודע מה זה. הולכים לקרוא לך את הבשר שלך. הוא לא יודע מי הוא נפל. למה אתה עושה את זה? התורה לא מרשה לקחת ריבית. אז איך אני אלווה לו כסף? מצווה. מצווה. מה אני ארוויה? מצווה. ברחוב, בלי תורה, אנשים לא מבינים איך זה יכול להיות. מה, אתה רוצה להגיד שמלווים אצלכם כסף בלי ריבית? בוודאי, אסור ריבית. אז מה הוא מרוויה? מצווה. מצווה. מה זה? מה עושים עם זה? כשאתה תבוא לעולם הבא, ואתה תראה מה המצוות שאתה עשית בחסד שהשאלת לפלוני, הבאת 500 שקל. להוא נתת 10,000, להוא נתת... כמובן, אדם צריך לראות, למי הוא מלווה? שיהיה אדם ישר, שלא ישקר אותך. תורה לא צוותה להלוות לרמאים, אין מצווה כזאת. עד רבה, תיזהר. אדם צריך להיזהר, מי שלקח הלוואה להחזיר אותה בזמן. עליו נאמר, לווה רשע ולא ישלם. בצדיק חונן ונותן. מי שלוקח הלוואה לא מחזיר, רחם השם עליו ועל נשמתו. איך אתה מעיז? מי שלא צריך לישון בלילה זה זה שלווה, לא זה שילווה. היום לצערנו יש כאלה מסכנים, המלווים לא ישנים והלווה נוחר. שם יעזור, אני אחזיר לו. לך שירווח. רש"י אומר, למה זה לשיח שירווח? כאדם אומר לחברו שיבוא המשיח. יחזיר לך. מתי? אל תדאג, השם יעזור. מי שאומר אל תדאג, תדאג ממנו הכי הרבה. הוא אומר לך, אני עושה את זה מחיר רק בשבילך, תדע לך, זה בדרך כלל כמעט פי שתיים. ככה זה עובד. לא מאמינים למילים. עזוב, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, באמת, יש מצווה להלוות. תראה מי האדם עומד מולך. תשריין את עצמך באמת. אבל לדעת שמצוות הלוואה היא מצווה גדולה ועצומה, הגמרא אומרת מסכת סוכה, שגדול המלווה כסף לעני יותר מנותן צדקה. למה? צדקה זה רק לעניים, הלוואה בין לעניים ובין לעשירים. לפעמים העשיר נתקע, גם הוא צריך הלוואה. בהצדקה אני מתבייש, בהלוואה לא מתביישים. למה אני לוקח, אני יודע, אני מחזיר. לכן צריכים לדעת שהלוואה יש לה כוח גדול מאוד, יש לזה כוח. אבל עוד הפעם, כבדו וחשדו, תבדוק מי האדם. אם אתה סומך עליו ב-100% הכל בסדר, שתבח שם עונת. אז זה צריכים לדעת באמת, כל הדברים הללו צריכים לקבל אצלנו משקל אמיתי של, הלו, אנחנו לא באנו לפה ונשאר פה. הכסף לא יישאר ביד שלך, והחיים לא יישארו ביד שלך. אתה הולך לעבור מפה לעולם הבא. ושמה, איך כותב הרמח"ל? לא יהיה גדול אלא מישהו רב המעשים. רב המעשים. רב המעשים זה זהיר בלא תעשה וזהיר בעשה. זהיר בלא תעשה לא ייקח בחיים משהו שאינו שלו. לא ידבר לשון הרע, לא ישמע רכילות, לא ידבר רכילות. ישמור על עיניו. נמרות נגעים, שמור על אוזניו, שמור על, על, על כל הדרכים שלו. במצוות עשה, יקיים את המצוות כמו שצריך, על פי ההלכה. איך? ילמד הלכה, כדי שידע איך מניחים תפילין, מה מקום נמוכה תפילין, מה לא מקום נמוכה תפילין. כל הדברים שמסביב, תלית, איך מתעטפים בתלית. יש אנשים שלא יודעים לתעטף בתלית. מרן הרב עובדיה אומר שעושה עיטוף בתלית ועוטף את הפנים שלו, מכסה את הפנים, לא יצא ידי חובת עיטוף בתלית. זה לא עטיפת הישמעאלים. הם לא הולכים ככה. צריך מתחת לצוואר, מתחת לסנטר, לעטוף את הראש. לא פה. לא על הפה ולא על הסנטר ולא על העיניים. שכאלה מחשים כל הפנים שלהם נהיה כמו אבוללה. אומרים לי, מה אתה עושה עכשיו? זה הדרך? זה לא הדרך.
תלמד מה כתבו הפוסקים. או שמשהו בנו, כאשר יעלה המזלג, שאחד שם את התפילין על הכתף שלו, אחד שם אותם פה למטה על... בוא נה, יא חביבי, תלמד. מאיפה מניחים תפילין? במקום שיער, במקום תפוח, אין מניחים תפילין אלא בשבת. דרש פליה. אין מניחים תפילין אלא בשבת? הפוך, בשבת לא מניחים תפילין. בשבת ראשי תיבות במקום שיער, במקום תפוח. מה זה במקום שיער? איפה השיער שלי? לא, איפה מגיע השיער? אחד יש לו שיער פה, נהיה עד פה, הוא שם את התפילין פה על הפה שלו. יש לו שיער עד פה. לא, איפה הצמיחה של השיערות שלך? איפה סוף הצמיחה? אסור שסוף התפילין יעבור את זה אפילו במילימטר. עבר? כאילו לנחת התפילין בכלל. תפילין שאינן מוניחות, מונחות במקומן כמונחות בכיסן דמה. כך כתבו כל הפוסקים. אז כאילו לך תפילין. אז הנחת תפילין ולא הנחת. לא רק שלא הנחת, גם בירחת ברכה לבטלה. כי לא הנחת תפילין. אז מה עשית? כלום. סתם טרחת, באת לבית הכנסת, ומסכן, יצא בלי תפילין וברכות לבטלה. לא חרם. וכל זה למה? כי הוא לא יודע הלכות. אז צריך לכוון לך את התפילין, לראות שהם במקום הנכון. הרב, התפילין שלי גדולות מדי, תקטין לי אותה. אני אומר לכם, לי יש שיגעון בדבר הזה, אני משתגע מזה. אני לפעמים מתפלל בשטיבלך, באמצע התפילה אני נהיה כמו איזה משגיח כשרות. עובר לאנשים, מקטין להם את התפילין באמצע התפילה. אנשים לא מבינים מה אני עושה. מסכנים, אני רואה אנשים, כואב לי הלב. התפילין שלהם יושבים להם על המצח שלהם. רואים בן אדם זקן עד פה, והתפילין שלו פה. איך זה הולך ביחד? מסכן, הוא לא יודע בחיים שלו שום דבר. זקן נערוך ליד ברכיים, אבל מבחינת הלכה, הוא לא יודע כלום החיים שלו. מה עשינו בזה? מה, איך אתה מתפלל? לא חרם, אתה לא מניח תפילין. זה חבל, זה דברים שצריכים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, צריך טהרת הנפש, צריך שיכאב לנו, שיכאב לנו. הבן ישחי כותב למשל על נטילת ידיים. אומר, יש אנשים שנוטלים ידיים, הוא נוטל ידיים. אבל איך הוא נוטל? הוא אומר, ריב לשם עמהם. אומר, השם רב איתם. למה? אומר, תראה, מילא, אם היית אוכל בלי נטילת ידיים, זה היה נורא והיום. אומר, אבל אתה כבר נוטל ידיים, למה אתה לא נוטל כמו שכולפי ההלכה? לקחת את הספל, יש מלא הלכות בנטילת ידיים, מלא הלכות, סימן קופנו נחת, קופנו נטילת, כמה הלכות, כמה הלכות, איזה מים רואים לנטילה ואיזה לא. קח דוגמה הכי פשוטה, בוא נלמד הלכה ביחד. זה מצוי עכשיו בקיץ, אדם הולך לים. וואלה, אתה כבר על החוף, איפה אני אחפש ברז עכשיו? זה ייטול מים מידיים, מהים. יש לי כוס חד פעם, הנה אני מלא, נוטל ידיים. מי שעשה דבר כזה והגביע את ידיו ובירך, בירך בכלל לבטלה. למה? מי ים זה מים מלוכים. מים מלוכים לא רואים שתיית כלב. כל מים שפסולים שתיית כלב, פסולים לנטילת ידיים. אז מה אני אעשה? אין בעיה אח שלי. תטבול את הידיים בים. תכניס, תוציא. תכניס, תוציא. דין טבילה, אין דין של מים שרואים לנטילת טבילת כלב. הכל בסדר. מכניס, מוציא, מכניס, מוציא. מה מברך? מחלוקת. דעה אחת אומרת על טבילת ידיים. מרן הבית יוסף הכריע על נטילת ידיים גם בזה. מגביע על נטילת ידיים מנגב, הולך אוכל, הכל בסדר. אז אם תדע הלכה, הכל בסדר. אבל אם אתה לא יודע, ההוא תורא נוטל ידיים מהים, מברך, ירחם השם עליך ועל נשמתך. מה עשית? תראו דברים פשוטים שאנשים, שטות, ממש, הלכה פשוטה. אתה לא יודע, אבל אתה מסתבך, אתה עושה טעויות. אז מה? אז זה דברים שאם אדם לומד, אין בור ירחת ולם ארץ חסיד, שאתה לומד, אז אתה עושה. אז זה כבר עושה לך את ההרגשה. אדם ילמד לפני חג סוכות את הלכות סוכה. אתם יודעים איך הוא ייגש לחג סוכות? אחרת לגמרי. נלמד הלכות ארבעה מינים. מה זה ארבעה מינים? מה ההלכות שלהם? מה מותר באתרוג ומה אסור באתרוג? טוב, לא תיכנס עכשיו על ההלכות של ההכשר שלהם, לא משנה. אבל לפחות איך מנענעים? איך מברכים? האם מותר להגביע? אם יגביע את שניהם כבר הפסיד את הברכה, מדאג בנפק וכבר לא יכול לברך יותר. תלמד דינים. איך מותר ללכת עם האתרוג והלולב בדרך? האם הרמתי את שניהם, יצאתי ידי חובה או לא? הרמת אותם בדרך כבוד, לא דרך כבוד. מלא הלכות. אם אדם לא ידע, הוא מסתבך בברכות לבטלה, בבעיות. למה? ללמוד. רבותיי צריכים ללמוד. ואני הולך לפעמים ברחוב ואני אומר, ריבונו של עולם, כמה צריכים ללמוד מהרחוב, מהחילונים? מלא. לך תצטיין. סינגלובסקי. לך לפה. אברהם, אל תלך לשם. מה הם לא כותבים לך? שולחים אותך, לך תהיה מהנדס זה, להרוויח בגדול, טה-טה-טה-טה, איזה מילים, כולה על מה? שתאכל עוד לחם עם מרגרינה ותאכל עוגה, מה? עולם הבא, אח שלי, עולם הבא, נצח! רבותיי, אדם לא יסלח לעצמו, לא יסלח לעצמו בעולם הבא, דעו לכם. כמו אדם שהיה לו בכיס 100,000 דולר, התכופף, נפלו לו, הוא הלך, הוא זלזל, לא שם לב, הוא לא יסלח לעצמו בחיים, זה בדיחה ליד מה שהאדם בשמיים לא יסלח לעצמו על מצוות שנקרו לפניו, בדיחה לעשות אותם בשנייה,
הוא פשוט זלזל. למה יירא במהרה אבון עקבה יסובני? והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה. עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון, רשי. מה זה? עקב? דוד המלך אומר, למה יירא במהרה אבון עקבה יסובני? עבירות שאדם דש בעקביו מסביבים לו לאדם בשעת הדין. אנשים חושבים שבשעה שיש בשמיים חס ושלום על האדם איזה דינים, חושבים מחפשים את העבירות הגדולות. מסתכלים על הקטנות. אתם יודעים למה מסתכלים על הקטנות? מי יודע למה? אתם יודעים למה? מהגדולות כולם נזהרים. גם אם הוא לא נזהר, זה חד פעמי. קטנות זה כבר זלזול. זלזול זה זלזול לא במצווה, זה זלזול במלך. זה משנה מי אמר? מה אמר? זה משנה מי אמר. סיפרתי לכם פעם, אני אספר עוד פעם. היה פעם איזה מלך אחד. היה איזה מלך אחד. היה לו יועץ יהודי. חכם, אין דברים כאלה. מה לעשות, עם ישראל, זה עם חכם ונבון. גוי, אבל, מה לעשות? אין מה לשים אחד ליד השני. והשרים כמובן, הם מקנים בו. מה זה, המלך שם יהודי, אנחנו גוי, מה פתאום, וזה. אז היו באים למלך בטענות. מה אתם מבלבלים את המוח? אני צריך יועץ חכם. שני גוי, אינדיאני, יהודי, הוא חכם, אני צריך חכמה, אני לא צריך איזה אבל שהוא יגיד לי דברים שהם שטויות. מה פתאום אנחנו יותר חכמים ממנו? אז אחד היועצים שהיה נחשב, אמר, אני הכי חכם, יותר חכם ממנו. אמר לו, מלך, כן, אני יכול לעשות לך מבחן איתו? אמר לו, כן. תבוא מחר. הוא בא מחר, היה בזמנם, לא כמו היום, כיסאות. אתם מכירים, כמו אצל הערבים, יש כזה בנוי, בתוך הקיר כזה, נכון, גובה, ועל זה יושבים, עושים איזה שטיחים, וכולם יושבים. ככה מסביב, כמו איזה, ככה, מדרגה כזאת, ועל זה יושבים. ועל זה שטיחים יפים, כמובן. המלך אמר לעוזר שלו, לפני שכל הבאים, כל השרים באים, כל היועצים, כל השרים, איפה שהיהודי החכם, היהודי החכם שלי יושב, תשים לו קרטון כזה קטן. ואיפה שהאחבל הזה יושב, שאומר שהוא חכם, תשים לו כזה בלוק לבנה כזאת, שהוא יבוא. בוא נראה מה יהיה. שתיהם באים, יושבים, המלך רואה את היהודי לא נינוח. מסתכל לבטה, מסתכל למעלה. מסתכל לבטה, מסתכל למעלה. אמר לו, המלך, מה יש לך אתה היום? אמר לו, אדוני מלך, אני לא יודע, או שהרצפה עלתה או תקרה ירדה. כולם צוחקים. המלך אומר לשר ההוא שהוא אומר שהוא חכם. ומה אתה אומר? הוא אומר, אמרתי לך שהוא לא נורמלי, הנה אתה רואה, מה צריך יותר מזה? אמר לו, הוא לא נורמלי. ואתה לא רואה כלום? אומר לו, לא. קום, קום. תוציאו את הסמית, תוציאו את השטיח. רואה מתחתיו כזה דבר, הוא לא מרגיש, והוא הרגיש על קרטון. אמר לו, אתה רואה את ההבדל ביניכם? אה, בל, אתה חכם. אדוני המלך, זה לא פייר, תעשה עוד מבחן. אמר, תגידי, מה זה פה, לימוד נהיגה? שים למד בחוץ וזהו, מה זה משגע אותי? לך! לא, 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 תבטוק אותי עוד פעם. אמר לו, טוב. אמר לו, בואו שתיכם. אמר ליהודי, תשמע, אני שמעתי עליכם, אתם עם ישראל, מסוגלים לקחת בן אדם, להביא אותו עד לבור של המים, ולא לתת לו לשתות. היהודי אומר לו, בטח. אמר לו, טוב, קח את השר הזה איתך, את היועץ הזה שאומר שהוא חכם, נראה אותך, תגיע איתו עד למעיין, ונראה שלא ישתה. נתנו לו שתיים סוסים, מה זה לא ישתה? בטח ישתה. מגיע לבריכה, הוא בא לשתות, אומר לו, מה אתה שותה? מה אני שותה? שותה. שותה. יש לך עדים? אתה תגיד שתית, אני אגיד לו שתית. לא, אז בוא נעשה. אומר לו, בוא נלך להביא עדים. חזרו חזר, אומר לו, איך שתית? אומר לו, באתי להביא עדים. עוד שאה פה, אבל שאה. אמר, אדוני המלך עוד מבחן אחד. אתה יודע, טומטם לך מני. אתה לא רואה שאתה לא מתקרב. אומר לו, המלך עוד בדיקה אחת וזהו. אמר, לך תביאו לי כוס. כוס מקריסטל, הייתה יקרה מאוד בזמנם, שווה הרבה כסף, שווה אלפי דולרים, כוס של המלך, תביא את הכוס. קרא לשר הזה הגוי, ליועץ הזה, קורא לעצמו חכם, חכם ראשי תיבות, חמר חיר מנק, חמור יותר טוב ממך, אמר לו כך, שים את זה תחת הרגל שלך ותשבור אותו. הוא מסתכל על הכוס, לא חבל אדוני המלך, זה עומד מלא כסף. זה בל תשחית, אפילו תשאל את היהודי, הוא יגיד לך, נכון? טוב, אומר לו, אומר, לא צריך, אל תשבור. תודה רבה, אדוני המלך. אמר לי, יהודי, ככה אתה תשבור. שם אותו תחת הרגל, פאק, עשה אותו אבק. אמר לו, המלך, איך שברת דבר כזה? אתה יודע כמה זה עולה? לא אכפת לי כמה זה עולה. אדוני המלך, אתה יודע כמה שווה מילה שלך? אמר לו, אמר, שמעת, אבל, עכשיו שלא תעיז להתקרב לפה, עוף מפה מהר. כמה שווה מילה של המלך? לא כמה שווה כוס. רבותיי, אנחנו מסתכלים מצוות שאדם דש בעקבה, זה מצווה קטנה. עזוב מצווה קטנה, מי אמר לעשות את זה? מילה של מי זה? שלו?
איך אפשר לעבור על מילה שלו? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אנחנו צריכים לזכור כל החיים שלנו. כל הזמן יהיו מול העיניים שלנו. רצונו של השם, זהו זה. פה נגמר הכל. אין שאלות, אין קושיות, אין תירוצים, אין מהלכים, אין פלפולים, אין כלום. זה מה שהשם אמר. בזה זה נגמר. אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. ברגע שאנחנו רבותיי חיים כך, האלול שלנו יהיה אלול אמיתי. כי אני הגעתי להבנה. אני לדודי. זה אני לדודי. אני יודע שיש פה דודי. יש פה אבא. ויש פה את האבא הגדול, את המלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש, שהוא אמר, אני המבצע. את הדודי לי כבר תשאיר לו, תאמינו לי, יודע לעשות את זה הכי טוב. הוא עושה את זה בצורה הכי נפלאה שיכולה להיות. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יתפוס את עצמו לידיים בימים הללו. ימים חודש של סליחות ורחמים, הולך להגיד סליחות, תגיד אותם בכוונה רבה, תגיד אותם בהשתפכות הנפש, תוריד דמעות שהרי דמעה לא ננעלו. זה כוח גדול, גם אם אתה לא יכול לבכות, תעשה קול של בכי, כי שמע השם קול בכי. לשבור את הלב, רבותיי, זה המעלה הגדולה. ודאי אדם שבא לבית כנסת ומתעורר, כמו שאמר הרב, נכנסים לבית כנסת, מתעוררים, זה חביבי, מעלה גדולה ועצומה. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, באמת שהחודש הזה יהיה מלא בתורה, ביראת שמיים, בעבודת השם, בתיקון המידות, בתיקון כל הדרכים שלנו, שנזכה בעזרת השם, באמת לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה וחתימה טובה, לנו כל בית ישראל, לא נשמע חס ושלום, לא צרות ולא בעיות, כל המחלה ששם ישראל נועשים עליך, כי אין לנו רופאיך, ונתנם השם בכל שונאיך, כשבחו ייתן אותם על אויבינו, ושנאו אוכלנו אכשר, ואתם נזכה לגאולה שלמה, בקרוב, אמן ואמן.